רבה שלמה, תודה רבה, תודה. שמואל חי, בן דוד. וגם דוד, בן רחל. היום פטירת הצדיק הרב שלום כהן, ודאי כולכם הכרתם אותו, היה בדור שלנו. למה קראו לו שלום? אביו היה ראש המקובלים, רבי אפרים הכהן. קרא אותו על רבי אנשם, רבי שלום שרבי, הרשש הקדוש. בגין 19 נבחן על כל המסכתות, גיטין, קידושין, לא פשט גמרא, עם כל המפרשים. הוא היה הרבה לומד בשיטת הלטאים. הרבי מביא הרבה מפרשים. בקי בכל, בגיל 21 נבחן על כל אבן עזר. היום מבריחים בכל אנשי דיינות עושים את זה בשש שנים. הרב בקי בכל. הוא בהתחלה היה סופר. כתב לעצמו ספר תורה, ואיתו הוא היה קורא כל שבוע שניים מקרא ואחד תרגום. לא הסכים למכור את הספר תורה הזה. היה אצלו בבית, והיה קורא ממנו שניים מקרא ואחד תרגום כל שבוע. במלחמת תשח"ט, הירדנים החריבו את פורת יוסף בעיר העתיקה. כולם התפזרו לבתים, לבתי כנסת פה בשכונות בוכרים ללמוד. כתבתי על זה באורך בספר של הרב כדורי. הרב כדורי היה גר שמה, מתחת הישיבה, והיו למקובלים כל אחד חדר שהיה לו. ומתי שזה נחרב כולם באו לפה. עד שהרב שלום כהן ביוזמתו, הוא והרב שמעון בעדני עליהם השלום, הלכו עוד הפעם לעיר העתיקה והקימו מחדש את ישיבת פורת יוסף עיר העתיקה. רבי שמעון בעדני הוא היה ראש ישיבה, חכם שלום גם היה מוסר שיעורים שם. עד שלימים הרב שמעון בעדני הנח לבני ברק, ואז הוא חכם שלום, הוא זה שנהיה ראש ישיבה. הוא הרב בעדני הוא זה שהיה ראש ישיבה. יפה. הוא למד שחיטה. למה? אמר עוד מעט יבנה בית המקדש, אני אהיה כהן. אולי לא כהן גדול, אבל כהן, איך אני יודע? לא ידע לשחוט. הוא למד שחיטה, וגם לימים הקים עם הגיסים שלו, אחים של אשתו, רבי מסעוד ורבי שלמה, בן שמעון, את הבד"ץ נווה ציון. זה כשרות שלהם. היה בעל איסורים, היה סובל מהרגל הרבה, היה קשה לו, אבל תמיד הולך באוטובוסים לכל מקום שהוא צריך ללכת. לא רוצה שיקחו אותו. פעם אריה דרעי אמר לו, אני אביא לך אוטו, הרב נהג ייקח אותך. לא רוצה כלום. לא רצה טובות של אף אחד, ולא יודע. כנראה ידע כמה זה יעלה לו ביוקר אחרי זה. איך שלא יהיה, תמיד היה יושב לומד. כשהיינו בבית, תמיד יושב לומד. זהו. גם שהיה בבית חולים, לא היה רוצה שיבואו לבקר אותו. אמר, תניחו לי, לא צריך שיבואו לבקר. מה נותן לי אנשים, באים פה מדברים? תנו לי ללמוד את הלימודים שלי. העמיד תלמידים הרבה. רבי אלעזר אבו חציר היה התלמיד שלו, רבי דוד אבו חציר היה תלמידו, הרב אליהו אברג'ן שהיה רעבד ירושלים, גם הוא היה תלמידו, הרב זמיר כהן זה תלמידו, הרב סמג'ה, הרב השכונה של רמת שלמה, כל אלה תלמידים שלו, העמיד תלמידים הרבה. יש לו ספר, תומך ואורך, זה הוציאו עכשיו, שם כל הסיפורים תקראו עליו, זה לא הזמן להאריך הרבה. אבל מי שיראה שם מלא סיפורים אותו תום מופתי. היה אחד, בחורה, בת 32, באה אצלו, אמרה לו, כבוד הרב תברך אותי, די, נמאס לי להיות בודדה. רוצה שידוך. אמר לה, השם יעזור, אין לך שידוך. הרב, אני לא זזה מפה, עד שתבטיח לי שאין לי שידוך. אמר לה, מה? לא, היה מעט קפדן, אבל נראה בעונייה, אמר לה, את תדאגי, את פורים, את תמצאי את השידוך שלה. זאת היא באה הביתה, לעיתות זקנתו. מה? זה היה בשבט.
כן, אמר לה, את פורים, את המציא את השידוך שלך. הלכה לשעה, הלכה הביתה, באה הביתה, אמא, את באה איתי לקניות, מאיפה קניות? רוצה לקנות נדוניה. מה נדוניה? למי נדוניה? לי. תגידי, מה נפנת על הראש? על השכל, מה נדוניה עכשיו? יש לך מישהו? את לא אמרת לי. חכם שלום מבטיח לי, עד פורים אני אמצא את הזיווג שלי. כך? אולי זה, תחכי, מה הבעיה? נשמע, נראה שזה מתאים. אני מאמינה בברכה שלו. הוא אמר זה יהיה. הלכו, היא וביתה קנו את כל הנדוניה מעמיסים בבית, ואבא הזה אומר דחילק, שתי אלה נפלו על הראש שלהם, מה הם עושים? מה קנים? אבל אמר, איך לימדו בשיעור? איץ' ינגו, עזוב אותם, אל תערוס להם את האמונה התמימה שלהם. ובאמת, בזיין באדר, היא הכירה מישהו, ומיד אחרי העומר, התחתנו לחיים טובים ולשלום. אמונה, אמונה. פעם בא אצלו אחד מהבחורים בישיבה, אמר לו, כבוד הרב, אני בגיל 23, כל המחזור שלי התחתנו, רק אני נשארתי. אנשים רשעים לא נותנים, נכון, למה? מסכן, הוא יפסיד עליו את הדתות. מה? אז מה הוא עושה? אומר, לא להתחתן. אני, לפני שרושם את הילדים שלי לישיבה, שואל אותו, אפשר להתחתן פה מוקדם או לא? אומר, לא, אסור ללמוד תורה מהראש הישיבה הזה. הוא לוקח הרהורים על עצמו. אומרת הגמרא, עבר גיל 20, הם לא רבנים אלה, רפורמים יותר טובים מהם. על סמך מה הוא מכן? מי הוא שהוא יחליט מה? הוא יותר טוב מהגמרא שאומרת כל ימיו בהרהורי עבירה? אתה יודע כמה הרב עובדיה היה צועק על הדבר הזה? איזה מין דבר זה? עושים חרם, לא נבוא לחתונה. פעם אחד בא לרב עובדיה, אמר לו, הרב, אני מה אני... מה שלא יבואו, אני אבוא אסדך חופה וקידושין. הוא, הרב עובדיה סידה לו חופה וקידושין, כולם מחזון עובדיה באו לחתונה, שמחו אותו. מי זה הראש ישיבה הזה? בשביל בצע כסף אומר לו להתחתן עד 24, בושה תחסה פניו. זה רשע. כל הרהורי עבירה שזה יהיה על צוואר מי? על הדתות שאתה רוצה שהוא יקבל? על סמך זה אתה לא נותן לו להתחתן? איזה מין דברים אלו? גיל 18 לחופה אומרת המשנה. אז טוב, לא 18, בסדר, היום לא בשלים בגיל 18. אחד שאתה רואה אותו בשל, יכול לנהל בית, לומד תורה, כל היום לומד, מה נפקא מינה? ילמד בישיבה, ילמד בכולל. זהו, ברוך השם, יש לו אישה משכלת, חכמה, תדע איך לחלקן את הבית לסדר. למה לא אמר לו לא להתחתן? אמרתי לך, אני לא רושם את בניי בשום ישיבה לפני שאני שואל את הדבר הזה. או, ראש ישיבה שמת, ילמד בקדושה ובטהרה. מתי רב... אבותינו ורבותינו נשאו נשים? כולם בגין צעיר, ללמוד תורה בקדושה. לא, אז היום לא בשלים כל כך לגילאים האלה, רבקה גם בת 3 התחתנה. אנחנו לא בשלים, אבל אתה רואה בחור בשל, הכל בסדר, למה לעכב אותו? בקיצור, הבחור הזה בא לחכם שלום, אמר לו, הרב, 23, אמר לו, למנצח על השמינית. זה אמר, מה זה למנצח על השמינית? אחרי זה בא לרב, הרב, מה הכוונה השמינית? אמר לו, עוד מעט תראה מה זה השמינית. הוא כבר יצא עם 7 בחורות. עכשיו הביאו לו את השמינית, בדיוק מצא חן בעיניו והתחתן איתה. טוב, זה יש הרבה סיפורים, לא נעריך. מי שרוצה, ספר תומך ואורך. יש לרב הרבה ספרים. רוח קודשו היה, ידע מה, אני יודע מה. זכותו תעמוד לנו. היום יום פטירתו, הוא גר פה בסנדריה, כולם יודעים. מי שרוצה ללכת, להתפלל, כמובן לא על חשבון השיעור, תבוא עליו הברכה, עתירו גם בעדי. ברוך השם, יותר טוב, ברוך השם. בטח, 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 מה השאלה? צדיק, צדיק. זה כמה אנחנו צריכים ללמוד מהם. עשה
הענבה, הענבה שלהם הייתה לשם דבר. היה מתחתן, אבל הוא זירז לו את זה. זירז לו, הקדים לו את זה, שיתחתן כמה שיותר מהר. שזה הולכים לחכם שיברך. פרשה שלנו, ראה אנוכי נותן לפניכם היום. הגענו לשבת מברכין של חודש אלול. ימי הדין קרבים ובאים. הגאון רבי ישראל מסלנט, שהיה מייסד תנועת המוסר, כתב על השבת הזאת. מלפנים ידעתי. כל איש אחזו פלצות מכל הקורא חודש אלול. אומרים אפילו דגים שבים רועדים בחודש הזה. אימת הדין. מעשה באחד מרבותינו שהלך בדרך וראה עיקר נוכרי שחורש את השדה שלו בעצלות. אבא שלו אומר לו, בני, תחרוש במרץ. מי שמתרשל במלאכה שלו בחודש הזה, מפסיד את כל התבועה של השנה. הרב נרעש ואמר לתלמידים שלו, שמעתם מה הוא אמר לבן שלו? ככה גם אני אומר לכם, כל השנה תלויה בגזר דין של ראש השנה, וגזר דין יינתן על כל אדם לפי ההכנה שהוא עשה בחודש אלול, איך שהוא הגיע לחודש הזה, איך שתכנן את עצמו. לא נפל פתאום על ראש השנה תפוח בדבש ככה והוא חושב שהנה הכנתי תפוח בדבש ויהיה לי שנה מתוקה. אתם יודעים כמה אלפי אנשים שנה שעברה אכלו כמעט חצי קילו תפוחים עם רבע צנצנת דבש, והיום מה זה עזר להם? השם ירחם, היום הם בכלל לא נמצאים עלי אדמות. לא זה העיקר, העיקר זה הכנה שאתה בא לחודש אלול, איך אתה מכין את עצמך. חודש הרחמים והסליחות, בחודש הזה קרו ביותו קרוב. הקדוש ברוך הוא נמצא עם כל אחד ואחד. לא צריך תפילת ציבור, תפילת ציבור תמיד גדולה, אבל אפילו אדם יחיד שמתפלל הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא שומע אותו, מטפל בבעיה שלו, מבקש רחמים על עצמו שישרוד עוד שנה, שיראה נחת מהילדים שלו, שיראה נחת מאשתו, שכולם יהיו בריאים, שעוד שנה הוא יכול לבוא לשמוע תורה, מיהיה ביזדים, בבורחו, איפה שהולך, שומע תורה, יוכל לבוא להתפלל תמיד בבית הכנסת, לא יכול להצטרך להישאר בבית, יוכל לאכול כל מאכל, לא אלו לא סכרת, לא קולסטרול ולא שום דבר אחר. כמה בן אדם צריך להתפלל בחודש הזה? לא בראש השנה יבוא, יאללה, יתחיל, כל היום קורה פעמיים תהילים, לא. זה כבר מתחילת חודש אלול, עד סופו יעתיר בתפילה לפני הקדוש ברוך הוא. המגיד מדובנה יש לו ספר, אוהל יעקב. הוא שואל, מה שונה חודש אלול מכל השנה כולה? למה דווקא בחודש אלול אדם צריך להתכונן? כל השנה חייב אדם לשמור את כל המצוות שכתובים בתורה, ואסור לו לעבור שום עבירה. אז מה המיוחד בחודש הזה שאתה אומר לו, תתחזק אותם? מה הוא התחזק? באיזה מצוות? כל המצוות הוא צריך לקיים כל השנה. מבאר את הדבר על פי משל כדרכו. אומר, מעשה באדם אחד שעבר לגור בשכונה חדשה. צריך בית הכנסת. מצא לעצמו איזה בית הכנסת טוב, חיפש לעצמו איזה פינה צנועה, ישב שם. לא רצה להכיר את כל המתפללים. אמר, עזוב אותם. תכיר אנשים, רק בלגן יהיה. יושב במקום אחד, ורק רצה לדעת מי זה הגבאים. למה? יודע, הגבאי חייב להכיר אותו. שהוא גם יכיר אותי, שייתן לי לעלות עליות בשבת. אם יש הזכרה של אבא, לא יעשה לי בלגן, ייתן לי מפתיר. אני רוצה להביא ברכות, יקבל אותם, לא יזרוק אותם. את צריך להכיר, רק את הגבאים הוא רצה להכיר. וכך עשה. לא היה מעורה בעסקי הקהילה כלל ועיקר. יום אחד הוא רואה שלט על הדלת, יש ועד בחירות, מי יהיה הגבאי החדש של הבית הכנסת. אמר, נראה לי, הגבאי פה עושה הרבה כסף. אני יהיה הגבאי. עכשיו, אבל הוא, מתי שהלך, העמיד את עצמו גם הוא להיות אחד מהמעומדים להיות גבאי, מאותו יום השתנתה ההתנהגות שלו כליל, התחיל לפזר לכולם חיוכים, רואה כל אחד שואל אותו, מה שלומך? איפה כבודו גר? כבודו אולי צריך עזרה במשהו? פתאום מחייך לכולם, מתעניין בשלום כולם,
נכנס איתם בדין ודברים. למה עשה את זה? לקשור איתם קשרים. למה? עוד מעט אלה יבחרו. הם אנשים הבוחרים. אם הוא לא יהיה איתם בשלום, לא יתעניין בשלומם, לא... יגידו, מה פתאום? זה גבי, זה שוקט הנשמרה, ולא יעשה כלום בבית הכנסת. מחפשים אדם פעלתן. לכן, הוא כבר מעכשיו מתחיל לכבד את כולם ולהתעניין בשלומם. אומר רבי יעקב, זה גם הנמשל. בכל השנה כולה, אנחנו מעדרים במצוות הגדולות. שבת, תפילין, טהרה, כשרות. שלוש תפילות במניין. אבל יש הרבה דברים שאדם דש בעקביו. למשל, נטילת ידיים. פעם החזון איש עמד ליד הברז של הנטילה. היה איזה סעודת מצווה. הוא רואה את כולם עושים נטילה. אחרי שכולם גמרו, הוא בא לאחד, אמר לו, מכל האנשים שעשו פה נטילה, רק אחד עשה נטילה כהלכה. אנשים לא כל כך בקיאים בעניין הזה של נטילת ידיים, שלא יהיה חציצה, בשעה שהספל רטוב והוא אוחז ביד רטובה, הוא מעביר תומה שוב פעם ליד שלו. יש הרבה הלכות, עד איפה נוטלים, שלא יהיה חציצה ביד. אז אדם בדברים כאלה דש בעקביו. זה כל השנה אתה עושה. אבל עכשיו שמגיע חודש אלול, תיזהר בכל דבר. גם בעבירות שאדם דש בעקביו. לשון הרע, ביטול תורה, נטילת ידיים. תתחזק בזה, למה? כי ביום ראש השנה זה יום הבחירות. בשמיים יש הצבעה על כל יהודי ויהודי, מה יהיה איתו ממשך השנה. שמים את כל המצוות שלו בכף מוזניים אחד, את כל העבירות בכף מוזניים שני. מי יודע מה יהיה המצב שלו מתי שישקלו את העבירות והמצוות שלו? לכן, מכיוון שהוא לא יודע, כל דבר בחודש הזה, בחודש אלול, תחמיר על עצמך. תלמד הלכות נטילת ידיים, תעשה נטילת ידיים כמו שצריך. תימנע מלשמוע לשון הרע, דברים בטלים, כל הדברים. תדקדק בהם גם בעבירות ש... בדברים שאתה לא נזהר בהם כל השנה, עכשיו פה אתה צריך להיזהר בהם יותר, בכדי להוסיף על המשקל של הזכויות שלך. בפרשה שלנו אנחנו מוזרים שוב להישמר מאכילת דברים אסורים. כבר דיברנו על זה בפרשת שמיני. עוד הפעם התורה חוזרת לומר לנו לא לאכול חיות ובהמות שאינם כשרים. מלבד האיסור לב שיש לאדם שלא נזהר ואוכל מאכלות אסורות, זה גם מטמטם לו את הלב. כמו שדורשת הגמרא במסכת יומא דף למתת על הפסוק ונתמתם בה. אל תקרא ונתמתם בה, אלא ונתמתם בה. זה מטמטם לו את הלב. בעל התניא כתב שגם מאכל שאסור מדי רבנן, לא מדאורייתא, רק מדי רבנן, גם זה מטמטם את הלב. ומצינו שחכם אחד נהג היתר באכילת פת של נוכרים, שזה רק אסור מדי רבנן, פת בעל הבית כמובן. והורה רב נחמן שלא יאמרו דבר שמוע מפיו. אמר, זה אני לא רוצה לשמוע ממנו שום הלכה. למה? פרשו רבנו יונה והרשב"א, לפי שאינו נחשב לחכם. איזה חכם זה אם הוא אוכל דבר אסור מדי רבנן? אם הוא אוכל דבר אסור, הוא מאבד את חוכמתו, אז איך אפשר לקבל ממנו דברים? לכן רב נחמן הורה שלא יאמרו דבר שמוע מפיו. תראה כמה זה חמור. גם דבר שדי רבנן, אל תזלזל בו. תראה, היום יש אנשים מכובדים, הוא יכול לשבת בכנסת, הוא יכול להיות רופא, הוא יכול להוציא תואר ראשון ושני באוניברסיטה, אבל הלב שלהם אטום, המוח שלהם אטום, יש להם דעות משובשות, הולכים לטובת הערבים, עושים הפגנות למען אנשי הממשל יטיבו עם הגויים, יעזרו להם לבנות את הבתים שלהם בעזה. וכי היה רעידת אדמה שהחריבה להם את הבתים? פשעו, חטאו, עשו מעשים אשר לא יעשו עם עם ישראל. החריבו להם, עונש קיבלו. אתה הולך לשקם אותם? עזוב את הסיוע שמכניסים להם. הם בכלל נותנים לאנשים שם לאכול מהסיוע שלהם. מה עושים? את זה לוקחים רק הגדולים, והאלה השאר העם שיקבעו ברם, זה לא מעניין אף אחד. מביאים מחבל שיעיד לרעת החיילים. איי וואי. ראיתי אחד
מודעה שכתוב שערבי אחד רצה לעשות פיגוע, בא לתכנת את השעון שמתי שהוא התקשר ממקום אחר זה התפוצץ, קרה לו תאונת עבודה וזה התפוצץ עליו, הוא נהיה נכה, וביטוח לאומי מביא לו כל חודש כסף של נכות. תגיד, איפה אנחנו נמצאים? אנחנו בבית משוגעים? משוגע יבין שאנחנו לא צריכים לפרנס אדם כזה שרצה לחסל יהודים. אז איך הלב שלהם כל כך אטום? הם אוכלים מאכלות אסורות. זה מה שאומר רבנו יונה והרשב"א. מי שאוכל, הלב שלו נהיה, המוח שלו אטום. הוא לא מבין מה אתה רוצה. הוא לא מבין מה רעה הוא עושה. הוא חושב שהוא מטיב עמו וזה מה שצריך לעשות. כן, ככה אנחנו חיים במדינה הזאת. שנים על גבי שנים היה עסק עם ועד הישיבות, מי שתורתו אומנותו לא מתגייס לצבא. פתאום, לא, אנחנו צריכים אותם בצבא. אתם חושבים שבאמת הם צריכים את החרדים בצבא? שטויות באמת צעקבנו, אין להם מה לעשות איתנו. אבל המוח שלהם נהיה אטום. אוכלים מאכלות אסורות, מטמטם את הלב. הוא לא מבין אפילו שיש רע במה שהוא עושה. כותב הרמב״ם בספר מורה נבוכים, שהמאכלים מטמאים מזיקים וקשים לגוף כחרבות ומולידים מזק ותכונה רעה והוא נעשה אכזרי. אוי ואבוי. איך הוא יכול? הוא הולך להפגנות, תופס מישהו, חלה אותו במכות. יכול להזיז אותו, לשלוח אותו הביתה. אכזרי. איך נהיה אכזרי? אוכלים מאכלות לא כשרות, השם ירחם. כמה אדם צריך להיזהר מה שמכניס לפה שלו. לא רק מה שמוציא, מה שמכניס, מה שמוציא. תיזהר! בספר שאל אביך ויגדך בחלק א', עמוד רשתת ז', מסופר על הגאון, הצדיק רבי שלום שבדרון. הוא אומר, בפעם הראשונה שהוא נסע לאירופה, הוא נסע ברכבת לאמסטרדם. הוא ברכבת, פתאום הוא שומע איזה דיבור בעברית. מישהו אומר, שלום, שלום. ומי זה פה מדבר בעברית? פה כולם מדברים בבלגית. עד שהוא מסתכל לראות מי דיבר בעברית, בא אצלו איזה אדם אחד, יושב לידו, אומר לו, שלום, שלום. הוא אומר לו, תשמע, אני לא יודע לדבר עברית כל כך טוב. אני יותר יודע לדבר באנגלית. זה אדם שנראה כמו גורילה, שערות, עגילים, קעקועים. הרב אמר, רק השם יודע מה הוא רוצה ממני. אבל מדבר עברית, זה יהודי, זה הבן אדם הזה. שמח. סוף סוף יש בין כל המטוס הזה שכולם גויים, גם יהודי אחד. מתיישב לידו, אומר לו, תשמע, כבוד הרב, אני לא יהודי, אני לא דתי, אבל יש לי שאלה לשאול אותך, אני רואה שאתה דתי, הרב. אתה בטח, עכשיו שאנחנו נוחתים באמסטרדם, יש שם, זה היה ברכבת, הייתי, ברכבת. עוד מעט אנחנו יורדים מהרכבת באמסטרדם, אתה בטח תאכל במקום כשר. תגיד לי, כבוד הרב, אתה יכול לומר לי איפה אתה אוכל, שגם אני אבוא לאכול שם אוכל כשר? אמרנו, בוודאי אני אגיד לך, אתה יהודי. הביא לו את המספר שלו, את הכתובת, בכדי שהוא ידע איפה מאכלים שם אוכל כשר. הוא אמר לו, יהודי אבל לא דתי. ולא דתי. נראה כמו גוי. אמר לו הרב, תגיד לי, אתה לא נראה לי שומר שום דבר מהדת, מה קרה אתה רוצה אוכל כשר? אומר לו, אתה לא יודע כמה זה מאוס אצלי, כל המאכלות אסורות שאנשים אוכלים. טרפות, נבלות, סוסים, גמלים, הכל זוהמה ולכלוך. הנפש שלי נגאלת מזה. אני לא מסוגל לאכול אוכל לא כשר. לכן אני רוצה רק אוכל כשר. אמר לו, בסדר גמור. תבוא למקום הזה שאמרתי לך, שם תאכל אוכל כשר. טוב, זה הרבה זמן לעד שמגיעים לעיר. אמרנו, אני אספר לך סיפור על אבא שלי. אבא שלי היה חייל בצבא של וילהם, הקיסר האחרון של גרמניה. הוא אומר, אני אספר לך על אבא שלי, תראה איך הוא מסר את הנפש שלו לא להתגאל במאכלות אסורות, ואכל רק אוכל כשר. הוא אומר, הוא בצבא,
הביאו להם לאכול פיגולים, מה שיהיה סוסים, חמורים, מה שיש מביאים להם לאכול. הוא אמר, אני לא יאכל. והאימא, אז מה הוא היה, איך הוא היה חי? היה אוכל רק פירות וירקות ולחם, זהו. המפקד שלו ראה, החביבי, הבן אדם יורד במשקל. לא אוכל כל היום, רק אוכל פירות וירקות, גם לא היה בשפע, אז מה שהיה הוא רק היה אוכל, הוא התחיל לרזות. אמרנו, אתה תאכל אוכל כמו כולם, שמעת? אומר, תהרוג אותי, אני לא אוכל אוכל כזה. אני רק אוכל את זה, זה אני יהודי, מותר לי רק לאכול דברים כאלה. אסור לי לאכול את הבשר שלכם ואת כל הגאולי עקו. תפס אותו ליד כולם, הכניס לו מכות כאלה אכזריות, עד שהוא ניצל באור שיניו. חזר לפלוגה שלו, אבל הוא אמר ככה, קיבלתי מכות בשביל שאני נזהר לא לאכול מאכלות אסורות. מה עשה? הוא התיישב וכתב מכתב לקיסר בכבודו בעצמו. כתב לו, אני חייל ומשרת בצבא שלך. הואיל ואני יהודי, אני שומר על עצמי לא לאכול מאכלות שאסורים לנו. בתור יהודי אסור לנו לאכול מאכלות שבישל אותם גוי. ולא די שלא נותנים לי לאכול מאכלים כשרים פה בצבא שלך, עודיקו אותי מכות נמרצות ואכזריות, בגלל שאני אוכל אוכל לא כשר. שלחת מכתב. עברו שבועיים ימים, מכריזים במחנה הצבאי על מסדר. כל החיילים צריכים לעמוד במסדר. כולם נעמדו במסדר, בא המפקד, אומר להם, מוריי ורבותיי, קיבלנו מכתב מאת הקיסר עכשיו. עכשיו לפני שאנחנו נפתח אותו, אתם כולכם תעשו עם הנשקים, תעשו מצעד, תעמדו דום, אני אפתח את המכתב ואני אקרא לו. ואני אקרא אותו. לפני כן, אני מבקש משמואל היהודי, תבוא לפה. לפני שאתה בא לפה, תעשה שלוש צעדים. שלוש צעדים שמבקשים מחיה לעשות, זה הכוונה שהולך ליפול עליו עכשיו, וזה עונש קשה מאוד, כי הוא עשה דבר רע. זה עשה את השלוש צעדים, רועד כעלה נידף, הגיע לפני המפקד. המפקד אומר לו, תעמוד פה. קיבלנו מכתב מת הקסר, אמר, כנראה זה הקסר הזה התלונן. מי זה החייל הזוטר הזה שהעיז לכתוב לי מכתב? יש לו בעיות שילך למפקד שלו, מה הוא שואל? אבל אמר, עזוב, ריבונו של עולם, תעזור לי. אני בסך הכל באתי לשמור את התורה שלך. והנה, הוא פותח את המכתב, ומה היה כתוב במכתב? הועיל והחייל שמואל, הוא יהודי, והתלונן על המצב שיש לו בצבא, שלא נותנים לו לאכול אוכל כשר, ועיקו אותו בעבור זה שאכל אוכל לא כשר, אני נותן בזה פקודה, לספק לו אך ורק אוכל כשר. ואם אין לכם אוכל כזה במחנה, תנו לו כסף. שהוא ילך ויקנה אצל אחיו היהודים איפה שימצא אוכל כשר. ואם לא ימצא גם מקום כזה, אתם נמצאים במקום נידח שאין לו איך לקנות אפילו אוכל כשר, אני מבקש לכם תשחררו אותו מהצבא. שילך לבית שלו, אנחנו לא יכולים לקפות אותו ככה. מובן מאליו שאחרי שהוא קיבל מכתב כזה מכבד מהקיסר, כולם חלקו לו כבוד. כבר אף אחד לא יכל להערה לו. הבינו, זה היד על העדק, עושים לו משהו, הוא ישר מתלונן אצל הקיסר, והקיסר נותן לו מה שהוא צריך. כל זה מספר היהודי הזה שנמצא ליד הרב שבדרון, שנראה כמו גוי. אומר לו, גם אני לא מסוגל לאכול אוכל לא כשר. לא, אבא שלו עשה את זה כי רצה למסור את נפשו על היהדות ולאכול אך ורק אוכל כשר. אבל הדבר הזה שאבא שלו עשה, מסירות נפש שהיה לאבא שלו, השפיע גם על הבן שלו, נבלע בדם שלו, שגם הוא נזהר לא לתמות את עצמו במאכלים אסורים. השם נתן לו בחילה כזאת בלב, בגוף, שלא יוכל לסבול מאכלות אסורות. הוא לא עושה את זה בגלל שהוא חסידה או פרישה. אבל אצלו זה הפך לגיעול לאכול דבר טמא, או אוכל לא כשר. רואים מה זה ההשפעה שיש לאדם שנזהר מלאכול מאכלות אסורות. עכשיו אנחנו נמצאים בבין הזמנים. יש אחד חושב, אם אני נמצא במסעדה שכתוב שם כשר, זה באמת כשר. לפעמים באמת המוצרים הם כשרים שם. אבל הכל זה בישולי גויים.
הגוי לוקח את זה ומבשל את זה. אם גוי יכין לך חביתה, מרן פוסק ביורה דעה, שביצה, אפילו שהיא נאכלת חיה, אם בישל אותה גוי, זה בישולי הגוי, אקום. צריך להיזהר. יכול להיות שכל הבשרים שמביאים לך במסעדה, הכל במחשר, הכל בהכשר טוב שאתה אוכל גם בבית. אבל מי שם את זה בגלגל של השווארמה? הגוי. גם אם הגוי הוא זה שחותך ככה, עם המגעץ הזה שמוריד, עם החותך הזה, אז הוא מקרב את מה שבפנים יותר לאש. אם זה כבר התבשל מאכל בין דורסאי, אין בזה בעיה מה שזה משביח עכשיו שזה קרוב לגלגל. אבל אם לא, זה בעיה. אם באת על הבוקר ואתה הראשון שמקבל שווארמה, עוד הבפנים לא מבושל. הגוי שעשה את זה, זה בישולי גויים, צריך להיזהר. אל תאכל, לא משנה, אתה נמצא בבין הזמן, אם נמצא בטיול בחול המועד, תיזהר. אך ורק לאכול במאכל, במקום כשר. אם הבן שלך רואה, אבא אוכל, כל מקום כתוב כשר, מכניס אותנו שנאכל, הוא יגדל ככה, גם הוא יהיה ככה. שיקח את הילדים שלו, שזה הנכדים שלך, ייקח אותם איפה ש... תאכלו מן הגורן מן היקב. לא, אבל לא כשהוא רואה שאתם הגעתם לאיזה מקום, והוא נכנס למסעדה, ואומר להם איזה בשר אתם נותנים פה, מי המשגיח כשרות, מי חתך את הבשר, שאין בו בשר שנתעלה מן העין, כל החומרות, כל מה שהוא בודק, הילד שלו שומע את זה, זה נכנס לו בלב, וזה שווה יותר מאלף ספרי מוסר שתקריא לו על קדושת הפה. הוא רואה שאבא שלו ככה, גם הוא ככה. אם אבא אומר לילדים, תשמעו, אין פה קשר, מצטער, תאכלו במבה ביסלי, עכשיו אני אקח אתכם עוד 20 קילומטר, שם יש מסעדה כשרה. יגידו, פש, כל הכבוד, תראה אבא, גם שורף זמן, גם שורף דלק, העיקר שאנחנו נאכל במקום כשר למהדרין. אז הבן לומד, מביאים לו בבית הכנסת, בבית ספר, איפה שלא יהיה מאכל, הוא ישר בודק. הייתי כמה פעמים בשמחות, בבתי כנסת, זרקו מעזרת נשים סוכריות, יש ילדים ישר בודקים, זה כשר? שם בכיס, זה לא כשר, הוא לא נוגע בזה. שיהיה כמויות על הרצפה, הוא לא נוגע בזה. למה הוא יודע? אני לא אוכל לאכול מזה, זה לא כשר. כמה אדם יכול להשפיע על הילדים שלו בזמן הזה שהוא מראה להם כמה הוא נזהר לדאוג על רמת כשרות טובה שיהיה לכל מה שהוא נותן להם להכניס לפה. הוא הולך לסופר. הוא לא מה שרואה שם בעגלה. יאללה, אמא רצתה קקאו, אז יאללה, שם קקאו. זה מיונז, יאללה. הוא בודק. יש אחד תופס כל דבר, בודק. כמה סוכר יש פה? רגע, זה צבע מאכל טבעי או לא? יש פה שמן טרנסט או לא? כל דבר הוא בודק. אבל את ההכשר הוא לא בודק. אתה חושב שאם אתה תכניס לגוף שלך מאכל לא כשר, זה לא יזיק לך? זה יזיק לך פחות ממה שאתה תאכל שמן טרנסט? תבדוק את הכשרות, תבדוק מה אתה מאכין את הילדים שלך, אל תטמטם אותם. כמו שאתה דואג לגוף שלך שיהיה פחות נטרן, פחות סוכר, תדאג שלא יכנס לגוף שלך דברים שאסורים באכילה, או שהכשרות שלהם מפוקפקת. אל תסתפק ברמת כשרות, תגיד, עד אחד נאמן באיסורים, זה מותר. פעם התגרש אצלי איזה מישהו, האישה אמרה, הוא משגיח כשרות. שאלתי אותו, תגיד, איפה אתה משגיח כשרות? אמר לי, אני משגיח כשרות בחוג חתם סופר. אמרתי לו, ואיפה? איזה חנויות אתה משגיח עליהם? הוציא רשימה. למעלה מ-40 חנויות אולי היה כתוב שם. אמרתי לו, אתה עומד בקצב להשגיח על כל אלה? הוא אומר לי, אני עובד בחוג חתם סופר. אתה לא יודע מה זה חתם סופר. אחד חתם ואחד סופר. אני רק הולך לוקח כסף. לא היה פלא שכל מה שאשתו התלוננה עליו אולי היה נכון. לא, אדם לא יראה. יש חותמת, חלס, קשר, נגמר. אם יגיד לך איזה רופא, תשמע, רופא פשוט, יגיד לך, תשמע, זה מסוכן אם אתה תאכל אותו. יש פה מרכיב שממש מזיק ללב. יבואו 10 רופאים אחרי מגידות, באלשקון, תאכל, זה בסדר. אתה תשמע לרופא הזה. אתה תגיד, שמע, אולי באמת הוא צודק. מה, אני אסכן את העצמי בשביל זה? אני אוכל עכשיו ואשמח ואחרי זה אני אצטער? אז עכשיו אני לא אוכל ואני לא אצטער, גמרנו. אז גם שאתה יש לך... אבא אמינה, שאולי יש פה משהו שלא קשה. היום התעשייה של היום זה לא התעשייה של פעם הכל. פרימיטיבי, מה, לוקחים סוכר, קקאו, זה מה זה. היום יש חומרים מעצבים שנעשים בעצמות שלא קשרות. ומערב יביע עומר מעריך בזה.
אם מותר, אסור, כל הדברים האלה. כמה מרכיבים יש בו? 50 מרכיבים. נכון? אתה תאפה לחם בבית, אחרי יומיים אתה תרצה, תראה שזה מקבל עובש, אתה לא תוכל לאכול. כשאתה קונה לחם פרוס, זה מיום ראשון על השולחן, עד יום חמישי, כל ילד שרוצה, איך זה? שמים בזה חומרים. היה לי חבר שאבא שלו עבד 45 שנה בחנות של גזים. מוכר כל מיני גזים. הוא סיפר שפעם אחת בא אליו מישהו, היה קונה ממנו כמויות של חמקן. זה סוג של גז מסוכן כימי. אמר לו, בשביל מה אתה צריך? מה אתה עושה עם זה? אמר לו, אני אגיד לך, כי אני אוהב אותך, אני כבר שנים קונה ממך. תבטיח לי שאתה לא מגלה לאף אחד. אמר לו, מבטיח, אין לי מלא מגלות. אני לא אגיד את השם של המאפייה הזאת, אבל הוא אומר לו, אני קונה את זה, שם את זה בלחם. וואי, מה, אתה שם בלחם לאנשים את זה? אומר, אני לא שם הרבה שיקבלו הרעלה וימותו. אבל החמקן הזה, הוא שואב את כל החמצן. הוא אומר, אני מזמין כל יום שישי, אני חייב לייצר למעלה מ-400 אלף חלות. זה חברה גדולה שמספקת חלות בכל הארץ. הוא אומר לו, נראה לך שאני בטבחת לשבת ולאפות את הכל מיום חמישי, מיום רביעי, אני לא אצליח. אז מה אני עושה? אני אופה את החלות ביום ראשון, שני, שלישי, שם אותם במקום כזה ששומר עליו, וזה לא מתייבש. אני אחרי זה מכניס את זה לתנור עוד הפעם ביום חמישי, שליש בישול, רבע בישול, וזה גורם לה... חמקן הזה שיש בפנים, להתעורר, זה נהיה רך. הוא אמר לי, אותו אבא של החבר בכולל, תמיד שאתה קונה חלות, תיזהר שהם יהיו בעירות. אלה הבעירים, זה תוצרת של יום רביעי חמישי. החלות שיותר שחומות, זה של ימים קודם לכן. למה? הוא אומר, איך יעלה על הדעת שיצא חלק החלות בצבע כזה, חלק בצבע כזה? זה שעון שעומד על תרמוסטט. למשל, חצי שעה הוא צריך להיות בתנור, אז הוא אחרי חצי שעה מתחבא. אז איך זה יהיה שחום, זה יהיה לבן. לא, זה עפו אותו פעמיים, כי זה תוצרת של יום ראשון. שמו אותו רק בכדי שהחמקן שבפנים יעבוד, והחלק השני זה תוצרת של יום חמישי, שלא שמים בזה את החמקן הזה. כל פנים, אתם לא יודעים מה התעשייה של היום. לכן כל דבר תבדוק, אתה לא יכול לדעת ממה עשו את זה. לא כל דבר זה נפסל מאכילת כלב. לכן צריך לבדוק על כשרות טובה, לא סתם כשרות, יאללה יש פה כשרות. גילו ערבים שהביאו בשר ומייצרים כל מיני דברים בתעשייה, עם חותמת של חתם סופר בני ברק. מה אתה יכול לזמור? כי זה אצלו אין, יש הכי פחות איך לברר, אולי, לא, החליטו להתלבש על זה. יש גם בהכשרים אחרים, כל דבר אתה צריך לבדוק. כשר, אתה מכניס לילדים לאכול. לא, עזוב אותם. תן לאשתך שטפה, גם יותר נקי, גם יותר בריא. היא לא מסוגלת, בסדר, תקנה, אבל הכל בכשרות טובה. אחד בא אליי, אמר לי, איזה כשרות אתה אוכל? אמרתי לו, אני אוכל את הכשרות של הרב עובדיה, בדץ בית יוסף. אמר, בוא אני אספר לך עליהם. התחיל לרחל עליהם, הם ככה, ויש כולה כזאת, ואת זה עושים ככה, ואת זה עושים ככה. אמרתי לו, תשמע, אני אעלה לשמיים, ישיבו אותי ביום המשפט, יום פקודה. קשה אני, אתה ביום זה וזה אכלת לא כשר. דבר שאסור לאכול, אסור באכילה. אני אגיד להם, מה זה הדבר הזה? תביאו לי אותו, יביאו לי אותו. אני רואה כתוב בדץ בית יוסף. נגיד להם, מי זה עומד מאחרי הקשרות הזה? הרב עובדיה, תקראו לרב עובדיה שיבוא פה. נגיד לו, כבוד הרב, אני לא הייתי מהמשוגעים האלה שבחיים שלהם, מה שנוח להם פוסקים הרב עובדיה, מה שלא נוח לו, זה לא הרב עובדיה. הוא רוצה להלביש את אשתו פאה, אז זה פתאום אין הרב עובדיה. זה הוא סומך על הרב, אוי בח... לא יודע אם הוא היה מתיר. סומך על הרב בן ציון, ודאי שהם לא התירו את הפאות של היום, לא נכנס לזה. ודיברנו על זה. אבל בזה נוח לו לפסוק עם אותם, אז הוא פוסק עם אותם. אבל בהלכות טהרת המשפחה שהוא צריך את אשתו, בזה הוא פוסק כמו הרב עובדיה, שיש לו הרבה קולות. בשבת שיש לרב עובדיה הרבה קולות, שזה סקילה, אז הוא פוסק כמו הרב עובדיה. מתי שנוח לו, כן? מתי?
יש אחד מגיע בחירות, מצביע למפלגה מסוימת, אבל הרב עובדיה אמר להצביע למפלגה הזאת. לא, בהשקפה אני לא סומך על הרב, רק בהלכות. אני לא מהאנשים האלה. אני ככה אגיד לרב עובדיה. אני הייתי פוסק כמוך בתארת המשפחה שזה קראת, בשבת שזה סקילה, בלווים שזה מלכות, בכל. אתה אמרת לאכון את הכשרות הזו, אכנתי. נראה לכם שהם יענישו בן אדם כמוני? לא, הרב עובדיה לוקח גב על זה, נגמר הסיפור. אהרון, מה אתה אומר? זה טענה או לא טענה? אני לא מעצבוי, מה שהרב עובדיה אמר לעשות אני עושה. אמר לבחור במפלגה מסוימת, אני בוחר בה. יש לי תרעומות עליהם, לא הביאו לי מה שאני דרשתי, מה שזה לא היה אוזן קשבת כמו שהבטיחו. זה בצד, זה לא טוב. אבל מה שהרב עובדיה ביקש עשיתי. אז עכשיו אדם שאוכל אוכל שאורה בו חכם, שאמר עליו שהוא כשר והוא באמת לא כשר, היה בו איזה פגם. איסור אין לך. היה יום כיפור, עשית חטאתי, אהביתי, פשעתי, כל הלווים נמחקים. עכשיו מים ונצמתם בם. נהייתי מטומטם או לא נהייתי מטומטם? תשובה לרב פעלים, שכותב שאם אורה חכם להכשר, זה לא מטמטם את הלב. נגמר. למה אחת? כהוראת חכם. זה יותר, זה לא שוגג, הוא אומר, זה אונס. לכן, אדם שרוצה שיהיה לו גב, מה לענות ביום פקודה? ייקח הכשר, הולך איתו עקבי, פוסק כמוהו. בזה שהוא יודע שהם נזהרים, יכול לאכול, תבוא עליו הברכה. בדברים, אשתי שלחה אותי לחנות טבע השבוע שעבר לקנות לה משהו. בא מישהו, אומר למוכר, מנשה, יש לך קורקומין? קורקומין זה כדורים שיש בזה שורש קורקום. זה בריא מאוד לבלוע אותם. זה מי שיש לו גירודים בגוף, זה מנקה דלקות של הגוף. אם אדם אלרגי משהו בגוף, זה מנקה. אמר לו, יש לי קורקומין, אבל יש לי שני חברות. אחד חברה עולה 47 שקל, אחד חברה עולה 149 שקל. מה אתה רוצה? אמר לו, תביא לי את ה-149 שקל. שהוא יצא מהחנות. אמרתי, מנשה, תגיד, מה ההבדל בין זה לזה? אומר, אני יצחק, בוא תראה. רכיבים, כתוב פה, זה, עושים את זה מהשורש של, של הקורקומין, שורש קורקומין. וזה גם אותו דבר. אז למה הוא שילם האיש הזה 100 שקל יותר? בשביל השם. הוא אומר, על שם משלמים. אותו דבר גם בקשרות. אתה רוצה קשרות טובה, אתה משלם על קשרות. אבל למה אדם מגיע לחנות טבע בשביל הבריאות שלו, מוסיף עוד 100 שקל, יאללה, שינך עוד 100 שקל, זה יעזור לי. זה לא יעזור לך יותר טוב מהו, בכל זאת אתה משלם. אז למה על קשרות אתה תתפשר? עוד 3 שקל רוצים יותר. לא נכנס לכל הבלגנים של הבדצים עם הסחר שהם עושים בדבר. אבל פה אתה יודע שאפשר לסמוך עליהם. פעם אחת תפסו מישהו על תרמית, הם מוציאים לו את ההכשר. אז אתה יודע שהם אנשים שבודקים כמו שצריך. יש היום מדריך כשרות, שם כתוב מה הם משגיחים על כל דבר. בפיצוחים, מה הם רוצים. רבי משה מכיר אותם, מה הוא רוצה בפיצוחים? אין לו בעיה של בישולי אקום ומשהו. אז הוא כמו חתם סופר, הוא בא רק דואג שאתה הבאת תוצרת חול, נכון? רוב הפיצוחים תוצרת חול. אז אין לו בעיה של תרומות ומעשרות, אפילו קלה את זה גוי אין בזה שום בעיה, וזהו. יש דברים שזה הרבה קשרות, התעשייה שלהם מורכבת, בזה צריך להשגיח שיהיה הכשר טוב. היה יהודי אחד שהיה גר בארצות הברית, היה סוכן חברה, זה היה הפרנסה שלו, לא הלך לו עם זה. התחיל לייבא דברים, הביא דברים, מה שמנסה למכור לא הולך לו. מנסה אצל זה, נתקע עם סחורה. הלך לאדם כלכלן, שמבין טוב בעסקים, אמר לו, תגיד, מה אני אעשה עם כל הסחורה הזאת? אמר לו, חביבי, בארץ זה לא הולך. סע ליפן, שם תוכל למכור את הסחורה שלך. מה לי וליפנים? מה, לא מצאת המקום? אומר, אדוני, אני יודע, ביפן המצרך הזה מבוקש. לך תמכור להם את זה שם. ברוך אומר ועושה, הלך, הוא סוכן חברה היה, חברת תעופה, בעבר, הלך קנה לעצמו כרטיס ליפן, מחלקה ראשונה, העמיס את כל הסחורה שלו בתא מטען של המטוס, נוסע ליפן. בקיצור, הוא יושב במטוס,
לידו יושב איש עסקים יפני. הטיסה יוצאת לדרך, מחלקה ראשונה, שם מביאים להם לאכול אוכל טוב. לא מביאים להם סנדוויץ', מביאים להם את הכל בכלים משובחים, אוכל טוב. בטח שזה לא כמו המטבח הפרסי שיש לנו בבית, אבל אוכל יפה, גורמה, טוב, יש לו ריח טוב על כל פנים. היהודי מזיז את המגש הצידה, מוציא מהתיק שלו איזה סנדוויץ' אוכל. האיש עסקים רואה, חביבי, מנה כזאת הוא שילם עליה לפחות איזה 40 דולר. הוא יושב מחלקה ראשונה, משלמים גם בהתאם למנה שתקבל. איך הוא, מה, הוא אסור לו לאכול, אז למה הוא הזמין את זה? מה הולך פה? למה הוא קנה את זה? והוא לא אוכל, תראה מה הוא אוכל, סנדוויץ' בדולח, מה יש לו בפנים? דגים, מה הוא הביא איתו? אמר, עזוב, הוא גמר לאכול. הוא אומר לו, תגיד לי, סליחה שאני מדבר איתך ואני אוכל מול העיניים שלך מהאוכל המשובח שהביאו לפה, אבל אני סקרן, למה לא אכלת את המנה שלך, השארת אותה בצד? אני לא אכפת לי גם לאכולת שלך, אבל למה אתה לא אוכל? אמר לו, תשמע, אני איש יהודי, ואני כאיש יהודי אסור לנו לאכול דברים לא כשרים. אני אוכל רק מאכלים כשרים שיהודים בישלו אותם, שיהודים שחטו את הבשר, את הפרה, את הבקר, את העוף, מה שמוגש לנו פה. לכן אני לא יכול לאכול פה. אמר לו, תעזוב אותך משטויות, תגיד, מי רואה אותך פה? אנחנו בשמיים, אין פה אנשים, מחלקה ראשונה, יושבים פה, כמה אנחנו, 4-5 חבר'ה, תאכל וזהו, תגמור עם זה. שילמת על זה המון כסף. אמר לו, תשמע, יש מישהו שכן רואה אותי פה, זה האלוקים שלי, אנחנו גם קרובים אליו. עכשיו הוא רואה אותי טוב מאוד, אם אני אוכל מזה או לא אוכל זה. ואני, בשביל שאני מאמין שהוא רואה אותי, אני לא אוכל כלום ממה שמוגש פה. הקדוש ברוך הוא שלנו מלא כל הארץ כבודו. הוא רואה את האדם איפה שלא יהיה. בשירותים, במקלט, בחדר האטום. הכל הוא רואה. לכן אני לא אוכל. טוב, זה סיים את האוכל שלו. זה סיים את האוכל שלו. מברך ברכת המזון. לפני שיורדים מהטיסה, היפני הזה מביא לו את הכרטיס ביקור שלו. אומר לו, כך, זה המספר טלפון שלי. אם תצטרך עזרה בכל מה שיהיה לי פה ביפן, תצלצל אליי, אני אנסה לעזור לך מה שאני יכול. אני התרשמתי ממך שאתה אדם אגון. היהודי הזה נוחת ביפן, מנסה לשווק את הסחורה שלו, שום דבר. אין קונים. הכל תקוע לו, רק משלם כסף על המחסן שהוא מאחסן שם את כל הסחורה שלו. טוב, הוא צריך לחזור לארץ, מה הוא יעשה? פתאום הוא נזכר ביפני הזה שישב לידו במטוס. הוציא את הכרטיס ביקור שלו, מתקשר אליו. אומר לו, איי, מדבר היהודי הזה שישב לידך בטיסה. הוא אומר, וואי, טוב שהתקשרת, אתה יודע כמה חיפשתי אותך? ולמה חיפשת אותי? הוא אומר, תבוא אצלי למשרד, אני אסביר לך בארבע עיניים מה הסיפור איתנו. איפה כבודו נמצא? אמר לו, אני נמצא במפעל סוני, בקומה השמינית, בבניין, ברחוב פלוני אלמוני, תבוא לשם. היהודי הזה מגיע למפעל סוני, בניין ענק גורד שחקים, רוב פאר והדר, עולה במעלית, מזכירות שואלות אותו, כן, מה אתה רוצה? תגידו למנהל שהיהודי שהיה איתו במטוס בא. רק ההוא בא, יפני הזה קם, אומר לו, בכבוד, שב. אתה יודע כמה אני מחפש אותך, כמה זמן אני מחפש אותך פה, תודה רבה לך שבאת. מה כבודו צריך ממני? אומר לו, תשמע, הסניף הגדול שהיה לנו בארצות הברית, אני, אותו יום שראית אותי במטוס, אני בדיוק חזרתי משם. למה חזרתי משם מבועס? כי תפסתי את המנהל של סוני שם בארצות הברית, שהוא מועל בכספי החברה. גונב, חומס, לוקח לעצמו. אני במקום, פיתרתי אותו משם, ומאז אני מחפש איזה אדם אגון, חרוץ במלאכה, שאני אוכל לסמוך עליו ב-100% שהוא מנהל לי את העסק בלי לגנוב כלום. אדם נאמן. ועכשיו אני במהלך הטיסה שטסתי איתך נוכחתי לדעת שאכן אתה אדם אגון. שומר בנאמנות על המצוות של הדת שלך. אתה לא תגנוב שקל כי אתה יודע שאלוקים רואה אותך בכל מקום. לכן אני החלטתי שהאדם הכי אגון שינהל לי את כל המפעל של סוני בארצות הברית, שמה אתה גר, זה אתה.
אני אתן לך את המשרה הזאת, אין לך תעודות בשביל לנהל מקצוע כזה, אבל הנאמנות שלך לא חשובה לי פחות מהתעודות שמישהו אחר יביא לי. לכן אתה תקבל ממני משכורת מעולה, תעזוב את כל העבודות שאתה עובד בהם, תשב שם, תנהל לי את החברה, ובנוסף לכל אני אביא לך גם דיבנדים מהכסף שאתה תרוויח, אחוזים, תקבל פרמיה מכל מה שהצלחת למכור לי שם. ובאמת הוא הלך לשם בלי להתעסק עם כל הסחורה שלו, מחר אותה בנזיד הדשים, ישב שם ואכן התעשר באושר גדול מאוד. כל זה בזכות מה? בזכות שזכה לשמור על הפה שלו, לא להכניס מאכלות אסורות. כמה אדם צריך להיזהר לשמור את פיו ולשונו, לא לאכול מאכלות אסורות. בספר חישוקי חם, מה עכשיו, עכשיו מנחה, מתחילים מנחה עכשיו? אז השם יהיה בעזרנו, נדבר עוד על העניין הזה בעזרת השם פעם אחרת. ברוב עוז ותעצומות, לשמור על כל מה שנכנס הביתה, שהכל יהיה מאכלות כשרות, ואז הקדוש ברוך הוא ייתן לנו מוח זך, נקי, שנבין ונשכיל את כל מה שאנחנו לומדים, נזכה לגאולה שלמה ומהרה בימינו אמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל וככה בעליהם תורה ומצוות שנאמר, אנחנו חפץ מעצת את כל הגדי תורה ויאדיר. על ישראל ועל רבנן ועל תלמידיון ועל כל תלמידי תלמידיון להסכין ברק הקדיש תביא לך ותן ותבחרת ותביא לך נאמר